אלעד נרצח, ודמו בראשך, ביבי! ואם החטופים לא יחזרו משם, לא תחזירו אותו משם בכל מחיר, גם דמם יהיה בראשך לעולמי עולמים. אי אפשר יותר, אי אפשר לשאת את זה. אנחנו נקראים קהילה. אני לא מרגישה קהילה בלי החברים והבנים שלי. אני רוצה אותם עכשיו אצלנו, כאן, בכל מחיר. ועכשיו, ומיד, ותסכימו לכל עסקה. די עם זה. נמאסתם! אי אפשר יותר לשאת את זה. אנחנו לא יכולים להתקדם לשום מקום בלי שהם יחזרו אלינו. ואני רוצה שתדע, ביבי האכזר, שאם הם לא חוזרים, גם דמם בראשך. בגדת בנו בגידה איומה יותר מכל מה שהיה בהיסטוריה. אתה תישאר לדיראון עולם אשם לעד.